שלום לכל מי שהצטרף עכשיו. שלי, אתה גם פה? שלום לכל מי שהצטרף עכשיו. תכף אנחנו נתחיל, ממש עוד חצי דקה נחכה. אני רואה שאתם קצת מעט, אתם צריכים להיות 40. מה שלומכם בינתיים? וואלה אחלה. הכל בסדר. בכל אופן אני אתחיל כ-11, אני אתחיל להגיד לכם כל מיני דברים, ואז ההרצאה, בינתיים אולי יצטרפו כל מיני אנשים. אני בכל אופן מקליט את ההרצאה הזאת, ונשלח את זה במייל, זה יהיה משהו כמו חצי שעה, אולי אפילו קצת פחות. תבינו שבעצם ההרצאה הזאת, אנחנו עושים אותה עכשיו ובפורמט הזה, בגלל שבדרך כלל צריכה לראות אתכם יעל, ששברה את הרגל, והיא נמצאת, נראה לי שאתם יודעים את זה, לא שהיא נמצאת בשיקום וכן הלאה, אז היא הייתה מדברת על זה בסמסטר א', בכל אופן אתם צריכים להבין שהדבר הזה הוא נמצא בתוכנית הלימודים שלכם בסמסטר ב', זאת אומרת גם בקורס שלי מי שלמד וגם בקורס של דרור, אתם תלמדו את זה לעומק בסמסטר ב', ולכן כרגע זה יותר כזאת טעימה או יותר למטרה כזאת של לפתוח את הראש, איך להסתכל על צבע, איך לחשוב על צבע, איך לראות צבע וכן הלאה. לפני שאני אתחיל, אתם רוצים משהו לשאול או להגיד? אני אדבר איתכם בעיקר על קונטרסט. נראה לי שאתם כבר בעניינים של קונטרסט, נראה לי שאתם יודעים מה זה קונטרסט, לפחות בשחור לבן, נכון? עם דרור אתם יודעים ואתם עובדים, אז אתם, נראה לי שאתם דנים בזה, תתקנו אותי אם אני טועה, שאתם דנים בהנחה של כתמים קיים ליד כתמים בהירים, ואיך לייצר את הקונטרסט, וחשוב להבין בכלל למה לעשות קונטרסט. בעצם הדבר הזה הוא לגמרי משהו בפיזיקלי שמובנה בגוף האדם, כן? גם מבנה של העין וגם מבנה של המוח. אנחנו רוצים לראות כל מיני דברים קונטרסטיים. דברים קונטרסטיים נראים לנו יותר אסתטיים, ולכן אנחנו בתור אנשים ששולטים בדימויים או רוצים לשלוט בדימויים, אנחנו רוצים להבין איך עושים קונטרסט. אנחנו מסתכלים על... לפני גלגל הצבעים. אם הייתי שואל אתכם, ותעשו אולי את הניסוי הזה פעם עם כל מיני, עם קרובים אליכם, מה יפה בעיניכם? אני מניח שכל מיני תשובות היו עולות, בין היתר נראה לי שהייתם אומרים דברים כמו שקיעה או כמו פרחים, נכון? זה הגיוני להגיד כזה דבר. עכשיו, תסתכלו רגע על גלגל הצבעים, אז למשל כשאני אומר שקיעה, אז אני יכול להצביע על זוג כזה של צבעים, נכון? ולהגיד שזאת שקיעה או זאת שקיעה. אתם רואים את העכבר של איפה הוא מרחף? לא רואים, נראה לי לא שיתפת את המסך הזה. אנחנו רואים בתיקייה מלא תמונות. הבנתי, אז רגע, השנייה. רגע. עכשיו אתם רואים את גלגל הצבעים? ואתם רואים איפה העכבר שלי מרחף? אוקיי. אז כשאני אומר שקיעה, אז זה הגיוני למשל להצביע על כזה זוג של צבעים, נכון? בין סגול לבין צהוב, או בין נגיד כחול לבין כתום. אתם מבינים למה אני מתכוון? בשקיעה. או נגיד כשאני אומר פרחים, אז הגיוני להצביע על מצב כזה של ירוק מול אדום, נכון? בהרבה פרחים. עכשיו, אתם צריכים להבין שכל שתי צבעים שעומדים
בגלגל הצבעים אחד, כן, אנחנו רואים את החצים האלה, בין שני צבעים כאלה מתקיים הקונטרסט הכי חזק בצבע, כן? זה ממש, זאת אומרת, אם אני מניח כתם צהוב ליד כתם סגול, אני משיג את הקונטרסט הכי חזק. עכשיו, אם הייתי שואל אתכם שאלה שנייה, איפה בגלגל הצבעים נמצאים צבעים קרים, ואיפה בגלגל הצבעים נמצאים צבעים חמים? אז בטח הייתם אומרים שכל הצד הזה, החל מהירוקים ועד הסגולים, זה צבעים קרים, ופה מה שקורה מהצד הזה, זה צבעים חמים, וזה נכון מה שאתם אומרים, אבל אתם צריכים להבין את הדבר הבסיסי הבא, שבעצם כשאני מדבר על צבעים קרים וחמים, זה לא רק העניין הזה המאוד קונטרסטי, כן, של שתי צבעים שנמצאים אחד מול השני, אלא אתם צריכים להבין שיש יחסים בין צבעים שעומדים אחד ליד השני. למשל, הצהוב הזה, הצהוב לימון, הוא יותר קר מהצהוב הזה שהוא נקרא צהוב אוקר, ואתם מבינים למה, כן? כי הצהוב לימון הוא יותר קרוב לסקאלה של הירוקים, והצהוב אוקר יותר קרוב לסקאלה של האדומים. מבינים את זה? לגבי מה שאמרתי עכשיו, האם אתם רוצים לשאול שאלות? כל מיני דברים חשובים שצריך להבחין ביחס לצבע, אז אנחנו עכשיו מסתכלים על גלגל הצבעים, והצבעים האלה הם באותה טונליות. כשאני אומר טונליות, אני חושב שכולם מבינים, כן? עד כמה הצבע הוא קה, או עד כמה הצבע הוא בהיר. עכשיו, זה ברור שסגול, למשל, או אדום, יכול להיות צבע מאוד קה, אדום, או יכול להיות צבע מאוד בהיר, שכבר בעצם הוא הופך לוורוד, נכון? מה שפה מאוד חשוב להבחין, שככל שהצבע הוא יותר קה, ככה גם הרוויה שלו יותר גבוהה. אתם מבינים למה אני מתכוון במילה רוויה? עד כמה באמת יש פיגמנט בתוך צבע? נגיד, אם הייתי צריך עכשיו לתרגם את זה לפלטה של שמן או אקריליק, והייתי מדבר איתכם על ערבובי צבעים, אז בעצם כמה לבן יש בתוך האדום, כן? העניין של הרוויה. וככל שיש יותר לבן, הדבר הזה פחות ופחות רווי. אוקיי. איפה רואים דוגמאות לדברים האלה? אז הנה, למשל, אני עובר לכל מיני דוגמאות באמנות. אנחנו מסתכלים על דיוקן עצמי של ון גוך, ותשימו לב לכל מיני מקומות. א', תשימו לב בהכרח לאיזושהי סביבה כזאת די קרה, כן? אני גם מדבר על מה שקורה פה על הקיר, למיני רקרקים כאלה צהבבים, גם ביחס למה שהוא לובש, כן? שהדבר הזה הוא די קר, וגם ביחס לדבר הזה, ואז את הפנים הוא מנסח בעיקר בכל מיני צבעים חמים. עכשיו למה? הדבר הזה בהכרח הוא מדבר פה על איזשהו אמצע של קומפוזיציה, הבלטה, כן? איזשהו קונטרסט, או למשל זה לא סתם הבחירה הזאת במין סגולים כחלחלים ביחס למקום הזה, ולידו הנחה של הדבר הזה בצבעים מנוגדים, או הקונטרסט שלו עם הפנים, או הקונטרסט של הפנים עם הדבר הזה. אוקיי. אם אני מסתכל על דיוקן נוסף של ון גוך, כל מיני דברים, מה שדיברתי לפני זה, כן, איזושהי סביבה כזאת מאוד קרה, מאוד סגולה, מאוד כחולה, ביחס לדמות שמנוסחת בהחלט בצבעים חמים, מסוג כל מיני כתומים וצהובים וצהבבים וירקרקים. שימו לב לרקע הזה, כן, יש על הרקע הזה נקודות כתומות, ואם תחשבו על הכתום הזה, אז זה בדיוק המצב הזה של השקיעה שדיברנו בהתחלה, כן? המצב הכי קונטרסטי בעצם שיכול להיות בין כחול כזה לבין כתום. אני אגב אשמח לקבל שאלות אם יש לכם. אנחנו מסתכלים על דיוקן עצמי נוסף של ון גוך, דיוקן עצמי בשדה. אז עוד פעם, שימו לב לסביבה חמה, כן, לפחות בצד התחתון של הציור. סביבה כזאת מאוד צהבבה, קטמטמה, ביחס לאיזושהי דמות כזאת מאוד מנוגדת, קרה, כחולה, כן? או למשל, אם אני מתקרב לפה, אז תשימו לב לשדה, כן? הדברים האלה שדיברתי לפני זה, הניסוח בקרים וחמים, בעצם הצהוב הזה, ביחס לכתום הזה, ויש ביניהם יחסים של קר וחם. או למשל, זה לא סתם שיש פה כל מיני אדומים שנוגעים בכל מיני ירוקים. או למשל, זה לא סתם שההר הזה פה מאחורה עם העצים מנוסח בסוג של צל כזה סגלגל, ביחס לממש פס כזה מואר צהוב שצמוד אליו ונוגע בו. אתם
אתם שים לב שהדבר הזה חוזר בהרבה מקומות, או למשל, הכתומים פה בעץ, הם מאוד מכוונים ביחס לכל מיני קרים שנמצאים מסביב. טבע דומם כזה של ון גוך, כן, אז עוד פעם, אם אנחנו מדברים על צבעים מנוגדים, אז בהחלט איזשהו דיבור על ירוקים ואדומים, כן? המצב הזה של פרחים. גם הפרחים עצמם אדומים ביחס לכל מיני אדומים, כן? יש פה אדומים כאלה, ואדומים כתומים, ואדומים כאלה בהירים מאוד, ואדומים יותר לכיוון הסגולים וכן הלאה. ויש פה איזשהו מגוון כזה די רחב של ירוקים, כן? שימו לב לעלים, אבל גם תשימו לב למה קורה ברקע. כן? זה שהעלים והרקע זה בכלל ירוקים אחרים, ויש ביניהם יחסים של קרים וחמים, או במילים אחרות, העלים יותר קרים מהרקע, אבל עדיין הרקע מספיק קר בשביל לתמוך בכל הדברים החמים שנמצאים כאן. אני מונה. נראה לי שאתם דווקא מכירים את הדברים האלה, כי אתם לומדים תולדות האמנות, ואם אתם לא מכירים, אז אתם תכירו את זה בקרוב, אלה דברים מאוד קנונים בציור ומאוד מקובלים וידועים. אני מונה, אימפרסיוניזם צרפתי, כן? שימו לב לסביבה כזאת מאוד מאוד קונטרסטית בקרים וחמים. שימו לב עד כמה האדומים האלה או הכתומים האלה בולטים ביחס לסביבה מאוד קרה ומאוד כחולה. שימו לב עד כמה הדברים האלה כל הזמן מונחים אחד ליד השני, כן? הכחול ביחס לכתום, ביחס לצהוב, ביחס לכחול. או למשל, אם אני מתקרב אפילו לכזה כתם ומסתכל עליו ממש כמו כתם אבסטרקטי, אז תשימו לב עד כמה הכתם הזה רווי בצבע, לא רק רווי בצבע, אלא רווי בקרים וחמים, כתוצאה מזה רווי בקונטרסט. וכתוצאה מזה גם אסתטי. נוף כזה של מונה, כן? אז עוד פעם, סביבה קרה, סביבה סגולה, סביבה חלחלה, ותשימו לב עד כמה אפקטיביים הליליות האלה הכתומות, או עד כמה מעט כתום צריך בקומפוזיציה הכחולה, על מנת שאלה יהיו הנקודות הכי בולטות בתוך הקומפוזיציה. זה ברור לכם למה, כן? זה ברור לכם שהדבר הזה הוא נובע נטו מקונטרה, זה איזושהי אשליה כזאת שהוא מייצר. או הנה, דוגמה נוספת לכך, כן? שימו לב גם שלוש פרחים האלה פה בצד, וגם מה שקורה פה למטה, עד כמה הדבר הזה הוא מרכז. למרות שדווקא הוא לא נמצא במרכז. סטס, איך הגיעו כאילו להבנה של הגלגל צבעים ומה משלים למה? את צריכה לכתוב בגוגל complementary color, לפתוח את גלגל הצבעים כמו שאני פתחתי בהתחלה, לשים mm-hmm. לעיניים, ואז כשאת חושבת על צבע, אז את צריכה להתבונן בו, את צריכה לחשוב, את אומרת, הנה, אני בא לי פה רקע לעשות, לעבוד על רקע כחול, אז מה הגיוני שיהיה מעל, או כל מיני אלמנטים שיהיו קונטרסטים ביחס לכחול, אז בהחלט כל מיני דברים שנמצאים כך או אחרת ממול. כן. כן. אוקיי. או למשל, כל מיני קונטרסטים יותר נמוכים, מסוג הדברים שדיברתי מקודם, שכאילו את אומרת, הנה, השתמשתי בצהוב, ובא לי דווקא איזשהו אלמנט משני, שהוא לא כזה צועק, אלא הוא אלמנט משני, אז נשים אותו בכתום, ולא בסגול. איזושהי מחשבה כאילו על הדבר הזה. גם עוד פעם, תשימו לב למה קורה סביבכם, ואתם תתחילו לראות את זה. אתם תתחילו לראות את זה גם בעיצוב, גם באמנות, זה דבר שהוא מאוד מאוד דנים בו הרבה. תשימו לב לנוף הזה של מונה, כמעט כבר ציור אבסטרקטי, כן? זאת אומרת, זה מצד אחד נוף, מצד שני זה ממש כתמים של צבע. שימו לב עד כמה כל כתם, עד כמה הכתמים קונטרסטים אחד ביחס לשני, כן? הכתם הזה ביחס לכתם הזה, ביחס לכתם הזה, ביחס לכתם החם שמפריד ביניהם. אבל גם כשאני מתקרב פנימה, כל מקום שאני לא אשים פה את העכבר, אני אראה פה איזה משהו נורא קונטרסטי בצבע, כן? כל מיני חיבורים כאלה של ירוקים ואדומים, כל מיני חיבורים של סגולים וכתומים, כל מיני חיבורים של צהובים וחלחלים. דרך אגב, לאן, זה בדיוק מה ששאלת, נכון? את שאלת. אז הנה, זה לגמרי, או למשל כזאת דוגמה של בצייר אימפרסיוניסטי גרמני אריך הקל, כן? אז באופן הכי בסיסי, השמיים ביחס למה שקורה למטה, וגם מה שקורה למטה, אחד ביחס לשני, כן? הכחול, הנער, ביחס לכתומים.
ירוקים ביחס לאדומים. או למשל, ציור מאוד מאוד קונטרסטי בסביבה מאוד קרה וכחולה, ביחס לניסוח של דמות, לפחות במקומות המאוד מוארים, בצבעים חמים מסוג הכתומים צהובים, שממש נמצאים מעל גלגל הצבעים. עכשיו אתם קולטים, זה דבר שהוא מאוד מורכב, זאת אומרת, אנחנו בגלגל הצבעים דיברנו קצת על הטונליות, אז תחשבו פה על טונליות, מה כהה, מה בהיר, מה קר, מה חם, הדבר הזה בעצם הוא מאוד לא חד משמעי. זאת אומרת, אם תחשבו כאילו על כל האופציות שהדבר הזה מזמן, זה מאוד מאוד רחב. או למשל, כל מיני דברים כאלה גם מסוג המאוד קונטרסטים, וגם כל מיני דברים כאלה שהם במין קונטרסט נמוך יותר, או במין קונטרסט עוד יותר נמוך של צהוב יותר חם וצהוב יותר קר. או צהוב ביחס לכתום, או מקומות של צהוב ביחס לסגול. הנה, אני לא יודע אם צריך להגיד פה הרבה, אבל באופן הכי בסיסי, סביבה כזאת מאוד ירוקה וכחולה, מתוקף זה שזה נוף, כן, זה נמצא בטבע, ביחס לאיזושהי פרשנות של גוף בצבעים מאוד חמים ומנוגדים מסוג הצהובים והדמדמים. או למשל, אם אני מסתכל פה למטה, אז הנה כל מיני דברים פחות קונטרסטים, אבל עדיין קונטרסטים ועדיין עושים את ההבדל הזה. או למשל, ציור כזה של קירכנר, גם צייר מאותה אסכולה, צייר באקספרסיוניסט גרמני, כן? אז תשימו לב עוד פעם לסביבה מאוד מאוד קונטרסטית ביחס לבחירה של הניסוח של הפנים, כן? באופן הכי בסיסי, קר וחם, גם ביחס לבגד וגם ביחס לקיר מאחורה. תסתכלו על הפנים האלה, אז החום הזה, הבחירה של המין חום קטמטם, זה לא סתם, זאת אומרת, זה לגמרי מדבר עם הכחול הזה וגם עם הכחול הזה. שימו לב לכל מיני מקומות של הכתומים האלה ביחס למין ורדרדים, ביחס לברודים כאלה יותר מונמחים ויותר אדמדמים, כן? אלה שלוש מקומות מאוד קונטרסטים בצבע, מאוד קונטרסטים בטונליות ובצבע. עכשיו, דרך אגב, תעשו פעם את הניסוי הזה, קחו כזאת עבודה, תביאו אותה לפוטושופ ותעשו לה העברה לשחור לבן, ואתם תראו שהדבר הזה מאבד מהקונטרסט שלו, הוא מפסיק להיות קונטרסטי, הוא אפור לגמרי, והוא עובד לגמרי בצבע, כן? זאת אומרת, מה שאנחנו מכירים משחור לבן, לאו דווקא יעבוד בצבע, כן? זאת גישה אחרת קצת. אני עם ציור של דיוויד אוקני, דיוויד אוקני צייר עכשווי, זה כן כבר, צייר אנגלי, צייר שחי הרבה מאוד שנים בלוס אנג'לס. אנחנו רואים פה בעצם סצנה, אנחנו רואים פה בריכה ושתי אנשים, אחד מסתכל על השני, אבל תשימו לב לז'קט האדום הזה ביחס לאיזושהי סביבה כזאת מאוד ירוקה ומאוד מאוד מנוגדת, וכתוצאה מזה, זה הדבר היחיד שאפשר בכלל, כאילו הראשון שרואים בתוך התמונה הזאת, נכון? ואז, אבל כשאנחנו מסתכלים, אז כל מיני דברים, נגיד, תסתכלו על הכתם הזה של המים, עוד פעם, באופן מאוד אבסטרקט, אל תחשבו מים כרגע, תחשבו רק על כל מיני עניינים של צבע, כן? ניסוח בכחול קר ובהיר, ביחס לכחול יותר חם ויותר כהה קצת. או מקומות יותר קונטרסטים, ביחס לאותו כחול, מין עמוק סגלגל, שלידו הוא מניח כל מיני דברים הרבה יותר כאלה קרים, אבל בהירים. או למשל, עד כמה הפסים הצהבבים האלה, עד כמה הם ויברנטיים, או עד כמה הם כאלה אסתטיים או אפקטיביים, ביחס לסביבה מאוד כחולה. דרך אגב, הפס הצהוב הזה פה, אני מניח שזה דבר מאוד מחושב ומאוד מכוון, ברור לכם למה, כן? בגלל הבריכה. אני עם אותו הצייר דיוויד אוקני, ציור הרבה יותר מאוחר, ציור דיוויד אוקני יש לו קריירה מאוד ארוכה, אז העבודה הזאת היא עבודה די מוקדמת, זאת עבודה משנות ה-70, זאת כבר ממש עבודה משנות ה-2000, מהשנים האחרונות. אז תשימו לב עוד פעם, א', אני מדבר באופן הכי בסיסי על המקום הקר, ביחס למקום החם, והם מנוגדים באופן מסוים אחד ביחס לשני, כן? הכחולים ביחס לצהובים,
הבחירה של הסגולים ביחס לכתומים. אתם שמים לב שאני כל הזמן מדבר על יחסים, אני אף פעם לא מדבר על צבע מנותק, אני אף פעם לא מדבר על כתום בנפרד, אלא אני מדבר על כתום ביחס לצהוב, כן? או למשל, עוד פעם, דיוויד אוקני, אני ממשיך עם דיוויד אוקני, אז תשימו לב להר הזה ביחס לשדה, או תשימו לב לשדה הקדמי לאדומים ביחס לירוקים. כמובן מקצב, כמובן, או תשימו לב למשל, פה דיברנו, אז לא רק כחול ביחס לצהוב, אלא צהוב שנעול בין כחול כזה לבין כחול כזה. אני ממשיך עוד קצת עם דיוויד אוקני. אנחנו רואים פה באיזה ציור באייפד, ואלה בעצם הדפסות, אתם רואים שזאת עבודה מאוד גדולה שמורכבת מחלקים חלקים, וכל חלק זה הדפסה. באופן הכי בסיסי, כן, דיברנו על הדברים האלה, שימו רב למה קורה מאחורה, ביחס לכחולים כאלה קרים ובהירים, ומה קורה מקדימה, ביחס לאיזשהו ניסוח כזה בעיניי מאוד מפתיע, מאוד רחב, מאוד כזה אסתטי גם, של העצים האלה החמים, אבל לא בחם אחד, אלא בכל מיני חמים. כאלה חמים וכאלה חמים, ואז כאלה, ואז כאלה, ואז פתאום אני, שימו לב, אין פה איזושהי חוקיות, כן? ואז אני מתקרב, יש פה עצים שטוחים, ואז יש פה איזה עץ עם טקסטורה, וגם הטקסטורה עשויה באופן כזה מאוד קונטרסטי של סגול, ואז מעליו כתומים. או למשל, עד כמה מעט צריך מהסגלגלים האלה, הדמדמים, בתוך איזשהו קטם כזה באופן מאוד מובהק, קר, ירוק. הנה עוד דוגמה לכך, כן? באופן אחר קצת, אבל גם. כמה למשל, החלק התחתון הזה, שזה מין סגול כזה, אבל סגול, הוא גם מאוד כהה הסגול הזה, אבל הוא גם מאוד חם, ביחס לאיזשהו כתם מאוד כזה ירוק ובהיר. אוקיי. עם גויה, שימו לב לסביבה מאוד כזאת כהה ומאוד קרה, שימו לב לירוק כזה מאוד מאוד יפה בשולחן, ותשימו לב לכל מיני אדומים כאלה שהוא שם קצת, הוא משתמש בהם מעט בתוך הפה וקצת מסביב לעיניים, והאדומים האלה לגמרי כאלה מקומות נורא בולטים, או אלה מקומות שהעין זזה ביניהם. אני עם אדוארד אופר, צייר אמריקאי, נראה לי שאתם מכירים ציורים שלו, לפחות ציור אחד הזה המאוד מפורסם, של אנשים שיושבים בתוך מסעדה כזאת מזכוכית, נכון? אתם מכירים את הציור הזה בטוח? בדיינר כזה. מה? במין דיינר. כן. אז זה הצייר, זה אדוארד אופר, צייר אמריקאי. שימו לב לבחירה הזאת לשימוש באדומים, זה באמת אדום, זאת אומרת, באותם השנים, המכונות תדלוק האלה הן באמת אדומות, אבל תשימו לב עד כמה זה אפקטיבי ביחס לעצים האלה שנמצאים מלמעלה, או עד כמה השמיים האלה מדברים עם כל מיני אזורים כאלה חמים מסוג הכתומים שהוא משתמש, או עד כמה למשל הפס אור הזה שנכנס מהחלון מבחוץ, עד כמה הפס אור הזה אפקטיבי ביחס לסביבה מאוד מאוד קרה, אבל לא רק קרה, אלא עשירה בכל מיני קרים שונים. כל מיני כחולים וסגולים וכחלחלים וירקרקים ועוד כחולים וכחולים כאלה מתחת למיטה, ואז כחולים אחרים לגמרי ביחס לחלון. ואז כל מיני נגיעות כאלה מאוד חמות בתוך העבודה הזאת, וזה לגמרי קומפוזיציונית מאוד מחושב. או למשל, תחשבו על החלון הזה, כן, אז עוד פעם, דבר מעניין, תסתכלו, יש לבן, נכון? אנחנו מבנים, העין שלנו מבנה שהבית הזה הוא בית לבן, הבית הזה צבוע בלבן, אבל הנה, אפשר לנסח כל מיני מקומות שנמצאים בצל, שהלבן הזה נמצא בצל, והמקומות האלה בהחלט לא לבנים, אלא סגולים, מתוך הכוונה הזאת להראות צל, אבל לא רק זה, אלא גם הפנים של הבית הוא מקום מאוד חם. כן, תשימו לב, כל החוץ זה קר, קר, כל מיני כאלה סגולים, ביחס לפנים שזה מאוד צהוב. ואז האישה הזאת היא כתומה.
ביחס לאותם הכחולים כאלה מכל מיני סוגים שיש פה. או למשל, אני מניח שהבחירה פה למטה לשים כתום היא בחירה מכוונת גם ביחס לשדה וגם ביחס לכתם שנמצא מלמעלה, הכתם הסגול. אני עם צייר אמריקאי שקוראים לו צ'אק קלוז. צ'אק קלוז צייר עכשווי, הוא מת לפני כמה שנים, לא כל כך מזמן. להבין ביחס לעבודות שלו, שצ'אק קלוז הרבה מאוד שנים היה בכיסא גלגלים, הוא היה משותק חלקית בפלג גוף העליון. בעצם הוא יכל לעבוד רק בישיבה. תחפשו עליו באינטרנט, הוא צייר מדהים ומאוד מעניין, וזה בדרך כלל ציורים נורא כאלה גדולים, ציורים שכל הזמן כך או אחרת נשענים על גריד ועל חלוקות גיאומטריות כאלה ואחרות. ואנחנו בהחלט רואים פה דיוקן, כן? אתם שים לב שיש פה דיוקן של בן אדם, גם ככל שאני מתקרב וזה יותר ויותר מתחבר לדיוקן, וככל שאני מתקרב אליו, אז הוא מתפרק ממש לציור אבסטרקטי. אבל אז, למשל, אני ניגש פה לעין, אנחנו יודעים שהדבר הזה, כביכול כשאני מתרחק ממנו, יש פה עין. ותשימו לב, א', הפירוק, אבל הנה, מעניין אותי השימוש בצבע, כן? כל משבצת, שימו לב, כל משבצת, לא משנה איפה אני אשים פה את העכבר, יש פה איזושהי פרשנות בקרים וחמים, שכך או אחרת מופיעים בגלגל הצבעים אחד מול השני. עכשיו, כמובן שהמשחק הזה יש פה כל מיני צבעים, הם לא רק משלימים, אלא זה משלימים בתוספת אחרת, ואז המשחק הזה איפה הם קיים ואיפה הם בהירים, אבל אתם רואים את זה? הכל פה זה קר וחם, כל משבצת. ירוק ביחס לאדמדם, סגול ביחס לכתום, צהוב ביחס לכחול. שמים לב? למשל, עוד דוגמה לכך, כן? אז עוד פעם, אנחנו רואים פה דיוקן של בן אדם מהצד, ביחס לאותו הדבר שדיברתי מקודם. אז תשימו לב איזה חופש מדהים בן אדם יכול לאפשר לעצמו בצבע. חופש. עבודה קצת יותר מוקדמת של צ'אק קלוז, אז גם דיברנו קצת על פירוק צורני ועל גריד, אז הנה אנחנו רואים פה איזשהו פירוק כזה במעגלי, כן? אבל עוד פעם, גם יש פה דיוקן, וגם כשאני מתקרב, אז כבר דיברנו על הדברים, אבל עוד פעם, באופן אחר, כן? באיזשהם תפיחות כאלה על הבד, אבל עדיין, בעיניי באופן מאוד ברור, העבודה בקרים וחמים ובצבעים משלימים. באופן מאוד מפתיע. אתם רוצים משהו לשאול או להגיד? אני מגיע לסוף. הנה העבודה של ריינר פטינג, צייר עכשווי גרמני, שעובד בימינו, לא כל כך מבוגר. באופן הכי בסיסי, שימו לב, העבודה בשתי צבעים כמעט, כן? יש פה כל מיני כחולים, אבל באופן הכי בסיסי בכחול ובצהוב, ביחס לקונטרסט מאוד גבוה, בעקבות זה גרפיות כזאת, אני חושב, מאוד, העבודה מאוד גרפית. טוב, אז הנה, החצי שעה שלנו עומדת להיגמר. אני מאוד אשמח לקבל שאלות מכם. אל תתביישו. אלה דברים מאוד חשובים לכם. אלה דברים שאתם צריכים... הנה, אתם רואים את הפס של הזום? הנה, יש פה ירוק ואדום, לא יודע אם אתם רואים את זה. זה כל הזמן בחיים, שימו לב סביבכם, שימו לב לפרסומות, שימו לב לשלטים. תסתכלו סביבכם, זה כל הזמן, ותתחילו להשתמש בזה, הכי חשוב זה לחשוב על זה, נראה לי שזה מאוד פרקטי, להדפיס את הגלגל הצבעים על דף, ולשים מול העיניים, שזה יהיה תלוי קצת, כשאתם עובדים, כשאתם עובדים במחשב, וזה תלוי מולכם, ואתם מתבוננים שם, חושבים על זה. חברים, זאת הזדמנות אחרונה לשאול שאלות. טוב, אז אני מאחל לכם בהצלחה, וזהו, להתראות, שמחתי לפגוש אתכם. תודה רבה. תודה רבה. ביי. תודה, להתראות. טוב. ביי.